הרב דבי סעדיה נחמני, זכר צדיק לברכה, במקום הזה הוא עדל את הקהילה הזאת, פיתח אותה לצד הרבה תורה שפיתח בכל מיני מקומות, ולאחר מכן עבר לרמות, ולי הקטן יצא ברוך השם להסתובב בצילו גם פה וגם שם, כי אנחנו גרנו פה בשכנות וגרנו שם בשכנות, זאת שעה גדולה. בימים האלה, בדרך כלל, יש כבר שמתחילים לחנות אותם, אחרי פסח, יום הזיכרון לשואה ולגבורה, עד יום העצמאות, יש שקוראים לזה ימי התשובות, ימי הזמודות, ימי הציפיות, ימי התלבוש. והמזמור קוף ז' שאנחנו נוהגים לומר בפסח, כבר נוהגים לחזור עליו בערב יום העצמאות, ביום העצמאות. מי חכם וישמור אלה ויתגוננו חסדי אדוני, אחרי שמתחילים את המזמור הזה להודו, כי צריכים להודות על השעה הזאת שמצליחים להשיק את הספר בית הלוי של חברנו היקר הרב אברהם הלוי. אז אחרי התודות האלה אנחנו צריכים לראות את המקום של ההתגונן. אם יש איזה דבר שמאפיין את מורנו רבי סעדיה נחמן לזכר צדיק לברכה, זה שהלימוד העיון היה עיון ישר, לא קופצים ישר בתורה שבעל פה ולהגדה, אלא עוברים דרך תורה נביאים וכתובים, מתבוננים ומתבוננים ורואים איך פשטה של תורה מתממש בימינו דרך זה. המילה התבוננות היא מילה שיכולה להתקין לעיון המחודש הזה. אבל כיוון שהזמן מצומצם, אנחנו רק נפתח במזמור תהילים מיגור באוהליך, ונזמין את הראשון למדברים, הרב פרופסור שלמה במדנו, שהוא מחשובי תלמידיו של רבי. מזמור לדוד, אדוני יגור באוהליך, מי ישכון בהר קודשך, הולך תמים ופעם צדק, ודובר אמת בלבבו, לא ראה על לשונו, לא עשה לרעהו רעה, וחיפש לא נסח ברבו. תבזה בעיניו נכנס, ועת יראה אדוני יחבו, ישבע להרע ולא יביר, ססקו לו אדם ונשק, ושוחד הסלחי לא לקח, עוזבו וזהב בעיניו, ואותו יכול לעולם. אני מזמין את הורינו הרב, רבי שלמה לומד דברים כתלמיד. מורי ורבותיי, כשנכנסתי לבית הכנסת, הרגשתי שאני חוזר במניית הזמן לימים עברו, ימים נפלאים. חישבתי ימים מקדם, שאלות עולמי, לראות את כל הכללים החביבים, הנפלאים, שאיתם למדנו את רבי אברהם, השם ישמרו וחיים, אני כל כך מודה לו על שהוא זכה להוציא את תורתו של מורי ורבינו הרב דוד נחמני, שהשפיע עלינו כולנו עמוקות. אני פה רוצה להתוודות שבמלחמה מן הספרים שכתבתי, אני כל הזמן מזכיר את הרב דוד נחמני, שבעיקר בספר מורי נבין, כי בזכותו, בזכות הרב שעדיה לזכר צדיק לברכה, בזכותו נכנסתי לספר הזה מורי נבין, והחלטתי לפרש אותו. והוא אגב לימד אותנו שאין סתירה בין הרציונליזם לבין עולם הקבלה. זה מה שלמדנו איתו, ואגב, אחר כך כשישבנו לחקור, גילינו שזו הייתה שיטתם שלמעשה כל חכמי צפון אפריקה, כולם לא ראו סתירה בין שני התחומים, למשל אור החיים הקדוש הוא רנגי, מצאת את דין שימה אחת, גם את מורה דיווחים וגם את הזוהר. כך למדנו ממורה ורבינו הרב לוי נחמני. גם כן, למדנו ממנו דבר גדול. רבותיי, כאשר עלינו לארץ,
הזה בגרשיים, נקלעתי לשכונת רמות השכונה. חשבתי שזה מקרה. ואז יום אחד אני מגלה שזה בכלל לא מקרה. קרוב אלינו היה הרתחמנים שאיתו למדנו, ובאותו למדנו בעיקר גמרא. וקרוב אליי היה הרב עמרם לוי, השם ישמרו בחייהו, ועוד הרב נאורי ועוד כמה וכמה. ישבנו חבורה שלמה, חבורת קודש, והיינו לומדים כל ערב, רבותיי, כל ערב משעה 16:00, אני זוכר, עד 8:00 או 9:00 בערב, היינו לומדים תורה ביחד עם הרב נחמנים כל ערב, וערב שם למדנו בכנסת ישראל. רבותיי, והוא עצמו, הרב נחמני, הוא לא התפרנס ממלגה או ממשכורת של הרב, הוא היה עובד מפרנסתו, והיה בא מלמד בחינם. כמו שאמר משה מימני, בחינם, אף אתם בחינם. רבותיי, זו הייתה דוגמה נפלאה לכך שאפשר גם ללכת, לעבוד, להתפרנס, וגם לבוא ולשבת, ללמוד אותו. אמרתי שהדברים היו במקרה, וזה ממש מתקשר לכל גורלה של מדינת ישראל וגורלו של עם ישראל בכל הדור. ההיסטוריה של עם ישראל אינה מקרית, רחוקה מלהיות מקרית. אני רוצה להזכיר מה שאמר רש"י עלי הגאון על השלום באחד הכתבים שעבדו, אבל מצאו את ההקדמה שלו בכניסה של קהיר, הספר הזה נקרא ספר הגלוי. גלוי הוא גם שהראש הגולה הגלה אותו. הספר הגלוי, הגלוי זה לא גלוי ונסתר, אלא שהוגלה. בתחילת הספר הזה, בהקדמה שלו, הוא אומר שתקופת התורה שנכתב זה בדיוק 1,000 שנה. בדיוק. החשבון הוא פשוט, הרי בשנת 480, שלמה המלך בנה את בית המקדש, תוסיפו על זה 410 של קיום בית המקדש הראשון. אנחנו מגיעים ל-890, תוסיפו על זה 70 שנה של גלות בבל, זה 990, ומלאכי, הנביא האחרון, נפטר בשנת 40, בתחילת בית שני, זה כתוב בסדר עולם. כן, ב-1,000 שנה בדיוק. בעקבות, רבי סעדיה גאון, הלכתי ועשיתי חשבון. ראיתי שגם תקופת התורה שבעל פה היא בדיוק 1,000 שנה. באותה שנה שבה נפטר הנביא מלאכי על השלום, זה מקביל למניינה בשנת מינוס 311. סוף תקופת הסבוראים, לפי הרמב"ם הראשון בספר הקבלה, היא שנת 689. 689 ועוד 311 זה בדיוק 1,000 שנה. ועוד אם תמשיכו, תראו שבאותה שנה, בעד השנה שבה התקבל סופית השולחן ערוך על כל עם ישראל, זה היה כאשר בסופו של דבר הצליחו לסלק את ההתנגדות של בעל כלי חדש, וזה היה גם כן בשנת 1690 בערך, כן, מ-689 עד 1690, עוד פעם יש לכם 1,000 שנה של פרשנות לתלמוד ושל פסיקה. הלאה אני לא יודע, כי אני לא יודע מה הולך לקרות. אבל בינתיים אתם רואים שזה 1,000 שנה. רבותיי, דברים נפלאים יש בהיסטוריה של ישראל, היסטוריה מאוד מסודרת, מובנית. היום אומרים סטרוקטורה שלמה. המהר"ל גילה את זה בספר דרך חיים. ספר דרך חיים, המהר"ל, הוא אומר ש... כמה חוליות של מסירת התורה יש בזמן בית ראשון, יש 5 חוליות, כן, משה, יהושע, החדש, זקנים, נביאים, אנשי כנס הגדול, 5 חוליות. אחר כך יש לכם איזה ציר שהוא אנטיגנוס, אחר כך נדבר עליו, אחר כך יש לכם 5 זוגות, 5 זוגות עד הלל ושמה, כן, 5 חוליות, 5 זוגות, והציר באמצע, זה אנטיגנוס. רבותיי, אחרי הלל ושמיים לא כתוב רבן גמליאל קיבל מהם. זאת אומרת, עד הלל ושמיים כבר קיבלו, קיבלו. אחר כך הפסיקו לומר קיבל. זה הדבר ששם לב אליו המהר"ל. אם כן, יש לנו 5 ו-5 ומהציר. עכשיו צריך להבין מה זה.
שהוא אומר שבזמן בית ראשון ועד אנשי כנסת הגדולה, כל אחד ואחד מהם היה מסוגל לקבל לבד את התורה כולה, או עליון נביא, אלישע, קיבלו לבד את כל התורה כולה, ואף על פי כן, למרות שכל ואחד ואחד היה מסוגל לקבל את כל התורה כולה, הם היו רבים, זקנים, נביאים, אנשי כנסת הגדולה, משה ויהושע שכולו כנגד כל ישראל, גם כן נחשבים כמו רבים. בזמן בית שני, הייתה תמידה, נפילה. כן, בזמן בית שני, הזוגות, רבותיי, הם למעשה למה הם זוגות? כי אף אחד מהם לא הייתה סוגר לקבל לבד את כל התורה. באמת המהר"ל מוכיח שבדברים שלהם תמיד אחד מדבר לכיוון האהבה ואחר מדבר לכיוון היראה, וגם זה מה שאמר הקדוש, והיא מורה שמיים על התחילה לדבר על אהבה, כן, אתה יעבוד את השעמיה תקבל פרט, ואחר כך יהיה מול השמיים עליך. וזה הלך גם התפצל, כן? יש פה התפצלות בין הזוגות. אנטיגנוש אין לו התכונה של הרבים שהייתה בזמן בית ראשון, אבל יש לו התכונה שהוא היה מסוגל לקבל לבד את כל התורה, לכן הוא הוציר ביניהם. אני רוצה עוד להוסיף, עוד כמה דברים זה, לא רוצה להעריך, אבל יש דברים רבים להסתכל בהיסטוריה של ישראל. תחילה שמו לב שהיו לנו 19 מלכים במלכי יהודה ו-19 מלכים במלכי ישראל. בדיוק מספר 19, זאת אומרת מיד אחרי שהתפצלה הממלכה הישראלית לשניים, אז יש לנו 19 מלכים וכולם בשושלת אחת מזרע ודוד. אני לא צריך לכלול בפנים את עתליה שעידו מזרע ודוד, ו-19 מלכים שנמצאים בממלכת ישראל. המספר 19, כמו שהיה הרב נחמדי, הרב שלום היה רגיל לומר, 19 זה המחזור הקטן של הלבנה, והוא שם לב שזה בדיוק הפער שיש בין מלחמת השחרור למלחמת ששת הימים. אגב, אותו פער נמצא בין תחילת מלכות נבוכדנצר לבין חורבן בית המקדש, בין הכרזת כורש לבין בניית בית המקדש השני. זה המחזור הקטן הזה של הירח, יש לו כנראה איזו משמעות עמוקה בהיסטוריה שלנו. רבותיי, אחר כך, אם אנחנו קופצים לתקופת התנאים והאמוראים, אתם תראו שתקופת התנאים שלנו פעם חמישה דורות. אגב, המהר"ל היה רגיל לומר מה זה חמישה, מספר חמישה, זה יש ארבעה ועוד האמצע. ארבעה זה הפיזור, צריך לפזר את התורה לכל פינות העולם. אבל הפיזור, זה יכול להביא לידי חיסול, לידי מוות, צריך האמצע, כי נקודה האמצע זה החמישית, היא שמחזיקה את כל הפיזורים. ובכן, אותו דבר יש לנו עכשיו התנאים שלכם חמישה דורות. אתם מגיעים לאמוראים, אתם עושים, הרבי נביא השם בדור השישי, אז זה שישה דורות. אבל זה לא לגמרי נכון. כי הדור הראשון של האמוראים הוא דור צייר, כמו אנטיגנוס, הוא תנאים לאמוראים. הרב, תנאות ופנים. אגב, בתקופת הרב בארץ ישראל, זו הייתה עדיין תקופה של התנאים שאלו שכתבו, שחיברו את הברייתות, רבי הושעיה, רבי זאת אומרת חכמי החכמים שהם חצי תנאים וחצי אמוראים. כן, יש לכם עוד פעם חמש חוליות מול חמש חוליות עם ציר באמצע. כשאנחנו מגיעים לתקופת הגאונים, רב שרונה גאון, באיגרת שלו הוא מונה 36 גאונים בסורה, 48 גאונים בפומבי דיתא. אני בטוח שהמספרים האלו בכלל אינם מקריים, 36 ואחד בזמן, כן? 48 זה מוח גאון, גאון זה מתאים לו מוח, כן? עכשיו אתם מגיעים אחר כך איך נוצרה תקופת הראשונה. וזה סיפור נפלא. איך קרה הדבר הזה? איך קרה שאותו מרכז אחיד שהיה לנו בבבל, כן, ברשות הגאונים, ושהוא שרת למעשה על כל עולם התורה
בכל קצוות העולם, איך קרה שהוא התפרק, התפרק ונוצרו מרכזים של תורה במקומות אחר. מה קרה? זו שאלה גדולה שעדיין החוקרים מתלבטים בה, לא מבינים מה קרה. אגב, במאה ה-19 הם פתרו את זה בצורה קלה, כי איך אמר נבינה שפעם, המאה ה-19 המאה האומללה הזאת, כן? עכשיו הם חשבו שהרציונליזם הולך לפתור להם את כל הבעיות. והם טענו למעשה שתקופת הגאונים הייתה תקופה של מריבות ולכן התנגדה והתחסלה. טעות במדרגה ראשונה, כבר עמדו על זה לאחרים שזה לא נכון, בסך הכל מצאו שלוש מריבות בין גרשיים, אם לא דווקא מריבות, אולי הרב סעדיה גאון עם ראש הגדולה, אבל הרב אחי גאון בשביל זה לא הייתה מריבה, הוא קם עזה ועלה לארץ ישראל, וזה מתוך 36 פלוס 48 גאונים, רבותיי זה שלושה אירועים מתוך זה, זה טיפה בים. כן, זאת טעות. במיוחד שרוב הגאונים מלכו תקופה קצרה ביותר כל אחד. כל אחד שלוש שנים, חמש שנים, שהיו זקנים. אבל בסוף תקופת הגאונים יש לכם רב שרי לגאון ורב הגאון, זה אב ובנו ביחד 70 שנה, הייתה תקופה ארוכה ומרשימה ביותר. איך יכול להיות שעידן מסתיים דווקא בשיאו? הרי עידן צריך להסתיים כן, אחרי ההתנפלות שלו. אגב, אם תשימו לב, תמיד כל העידנים לעם ישראל מסתיימים בשיאם, הם לא מסתיימים בגלל התנפלות, כמו שקורה בהיסטוריות של הגויים. לא, זה מסתיים בשיא. הרמב"ן הראשון בספר הקבלה הוא שנתן את הפתרון והוא סיפר סיפור על ארבעה שבויים שיצאו מאיטליה וגאוני עולם, ולמעשה הם בשודד ים, שודד הים, אגב, אתם יודעים ששודד הים אצל הגויים הם לא אנשים פשוטים. שודד הים היה אדמירל של מלך, של המלך הערבי של ספרד, כן. בכל מקרה, קורה שאחרי המרכז הזה נוצרים ארבעה מרכזים בעם ישראל. אחד בצפון אפריקה, אחד בפרוונס, אחד בספרד ואחד באשכנז, ארבעה עוד פעם, מאחד נוצר ארבעה, כאילו שהבן פה רצה לפזר את התורה, לפזר אותה לפני שתשוב ותתאחד. יש עוד, צריך עכשיו להפסיק, אבל אפשר לדבר גם על תקופת הראשונים, גם באשכנז, גם בספרד, גם בצפון אפריקה, וגם שם יש מבנה, יש סטרוקטורות שלו. שום דבר אינו מקרה, וכך גם אנחנו הרגשנו בעלייה שלנו לארץ, זה לא היה מקרה. כן? אני רוצה שוב לשבח את ידידי רועי, הרב עמרון לוי, עד שזכר להוציא את תורתו של מורה לרבינו הרב לוי יחני, וגם שזכר להכניס גם כן מתורתו עצמו, כן? אבל שיהיה המשך, כן, המשך לדברי הרב, ויהיה רצון שהזכות הזאת תעמוד לך, מכיר רצון, תאריך ימים ומעלה. תודה רבה. זה למעלה מעשור שנפטר מורנו רבי סעדיה לוי נחמני, זכר צדיק לברכה, ואולי זה מתאים שבמלאת עשור מתכנסים סביב עיון מחודש לתורתו ומשנתו. אני הקטן לא זכיתי להיות מתלמידיו, זכיתי להסתופף בצילו, אבל אם הקדוש ברוך הוא נטע צדיקים כאלה, צריך לראות מה השליחות המיוחדת שלהם. השליחות המיוחדת של רבי לוי נחמני הייתה להיות תמרור אזהרה לדור. הוא באומץ רב אמר את דברו כנביא, לפעמים כנביא תוכחה, לפעמים כנביא זעם, באומץ רב, מה שנדיר מאוד לראות דמויות שכך מתנהגות כלפי צאן מרעיתן.
ואני לא שוכח שבשיעורים שהוא היה נותן אישית בלילה במשמר, שלוש פעמים בשנה כשלומדים כל הלילה בביתו, השיעור שלו שניתן בשתיים בלילה, בדרך כלל היה מסתיים בדמע, שהיה קובע שאם יש עיכוב לגאולה בדור, האשמה היא של תופסי התורה. הוא היה בוכה. לו רק הרבנים היו מתאחדים, מדברים על אחדות בעם, אם הרבנים היו מתאחדים, זה היה הצעד המכריע. יש כאן רבנים גדולים ששמעו את הדברים ויכולים לשתף אחרים בלימוד כולו ולא בזיקה ההבזקית שאני זכיתי לה. מוזמן כבוד רבי יהודה בן ישי לשאת דבר ברכה. רבנים ידידים ואחרון אחרון חביב, חביב רבי עמרם הלוי. אנחנו עשרות שנים בידידות, ומשום מה לקראת המפגש היום התעוררו בי הדברים שבהם הרמב״ם מסיים את הפרק הראשון בהלכות עבודה זרה. הרמב״ם כותב, לפני שהוא נכנס לגופי ההלכות של עבודה זרה, הוא כותב הקדמה ארוכה בפרק הראשון, והוא מסיים את הפרק הראשון בתפקידו של שבט לוי. והוא מעריך שם מאוד, ולהסביר בעצם יעקב אבינו הטיל על שבט לוי תפקיד שיימשך לדורות, לשמר גחלת של זהות נקייה, טהורה, מי לשם אליי. הקביעה הזאת, ההבנה העמוקה הזאת, שתמיד בתוך העם ישנו גרעין שהוא גרעין קשה, במובן החיובי, שימשיך את הדרך הארוכה עד שנגיע למנוחה ולנחלה, ותפקידו להקים ישיבה, להורות, ללמד תורה, ובעצם להיות השומר של הזהות הישראלית הטהורה. ככה הרמב״ם מסיים את הפרק הראשון בהלכות עבודה זרה. ואני באמת ראיתי חוט משולש של הרב לוי נחמני, לוי זה השם הפרטי, עורך הספר הרב עמרם לוי, הפעם זה השם משפחה, והספר נקרא בית הלוי. ואני, כמו שאמר עכשיו רבי שלמה, בחוכמה עצומה תיאר לנו, ומה שאני הפלתי מההבנה העמוקה, איך אפשר לראות את יד השם בכל דבר ודבר, אפילו במסירה הזאת של התורה במשך הדורות. משה קיבל תורה מסיני, מסרה לישוע, ישוע לזקנים, זקנים לנביאים. ככה מתחיל פרקי אבות, כלומר, אם אתה רוצה בכלל להבין משהו, ואם אתה רוצה להגיע לתיקון אמיתי ולהיות שייך לאותו סדר אלוקי של הנהגת העולם, זה יחייב אותך בהרבה תיקון מידות, אבל תדע לך שאני בזה אתה מתחבר לקו הישר הזה שמתחיל ממשה קיבל תורה מסיני, ובזכות זה אתה תהיה שייך לאותה שלשלת של דורות, של חכמים שיבטיחו שההתגלות האלוקית שהייתה בסיני תימשך בכל מצב
בכל תנאי, תלך כל הישיבות, בתי מדרשות, ושזכינו עכשיו לשמוע מרבי שלמה, איך יש לזה מבנה מסודר, אדיר, של חוכמה אלוקית, הלוואי והיינו מבינים ציפה מן הים, ממה שבאמת תואר כאן. אני אומר את זה כדברי ברכה לידידי רבי עמרם לוי, כי במפעל הזה, וזה כמובן מפעל שמסתרף לכל המפעלים, מרביץ תורה עשרות שנים, אחרי שדלה התורה מכל אלה שהשפיעו תורה, ובאמת בזה שאנחנו היינו קשורים אליו, היינו קשורים תמיד לאותה תורה שמחממת את הלב. התורה, התפקיד שלה זה גם לפרנס את הדעת, אבל גם לתת הרבה אור בנשמה. אני חושב שמה שמיוחד באישיות שלו זה החיבור הזה גם בין נוח ללב, בין מצד אחד דברי חוכמה, פעם שאנחנו נפגשים, אז יש דברי חוכמה, וגם חמימות של כוח החיים שבלב. ואשרינו מתוק חלקנו שאנחנו מגיעים למצב הזה, שאנחנו יכולים לראות שבאמת התפקיד הזה של בית הלוי, בית הלוי במובן היותר כללי, היותר רחב, של שבט הלוויים שקיבל את התפקיד וממשיך אותו, והנה ההשגחה ממשיכה להתגלות דרך איש מבית לוי שכתב, ערך ספר, הזכרנו אחד לשני כשאנחנו היינו באמת משתתפים בשיעורים של הרב נחמני לפני הרבה שנים כאן בשכונה, והוא ממשיך את הדרך הזאת, ובזה הוא מראה את הנאמנות, את הנאמנות לבעצם אותו תפקיד של אותו שבט לוי, ואנחנו נברך אותו בעזרת השם, יאריך ימים בטוב, שנותר בנעימים, התורה הזאת תאיר, ועד שבעזרת השם בקרוב אנחנו נחזור, נראה כהנים בעבודתם, לוויים בשירם וזמרם, ישראל במעמדם, ובעזרת השם נוכל אז לברך על הגמר, ולומר השבט הלוי מילא בנאמנות את תפקידו, אמן כן יהיה. תודה רבה לרב שי. אמרנו שיש להתבונן בייעוד המיוחד של הצדיק שהיה איתנו בעינינו, ואם יש תורה היום שהכותרת שלה זה התורה הגואלת, אני חושב שהייעוד של מורנו רבי סעדיה לוי נחמני זצ"ל היה לקרב את הגאולה, להביא באופן ממשי לביאת המשיח. מי שיכול להעיד על זה שזאת משנתו, היו אלה תלמידיו, אבל ביותר בנו הרב שר שלום נחמני, שיפתח בפנינו את שערי משנתו של מורבי. בכלל. בעיקר ההשדלנו, עוד נפשנו, זה אברהם הלוויק, שמעבר בצורת מספר הימים, שאני זוכר את הספר שנעדה משתעשע בקולה נעים, שהיה עולה שליח ציבור, בקעת התורה, שעד היום זה מצלצל, בקעת השופר שלו, שהיה בכך מדייק. ברוך השם, זה אפילו היום, לברך על המוגמר,
הספר היקר החשוב, כמו שהזכירו כאן, בדרגי שזה ממש מתאים, תואם גם את משנתו של אבא וגם את מי שטרח לספר, ידע לספר, שנים רבות, אבל הרעיון הזה כבר מיושב אצלו הרבה זמן, ואותו של היום זה הגיע להתממשות, עשה מזה גם סיבה גדולה שבאמת לא לקחת את הדברים בקלות ובקלות, כי יש הרבה מוצאים ספרים, יש פעם, עברתי ליד איזה, יצאתי מאיזה בית ספוס, והראיתי למי שיוצא את הספר, אז גם אני ישב את הספר, יצאתי גם את הספר, צפוי, זה מה יהיה בספר, כאן לא יודע מוציא ספרים, אבל לא כל כך קל להעביר מורשת הדורות. להעביר מורשת הדורות בצורה מדויקת, זה צריך לראות אחריות וזהירות. אז באמת לכן יש הרבה מהדברים שטרח בהם לגמרי. אני לא יודע כמה אני מוכן לדבר, אבל בוודאי שאני לא אומר דברים שלי. ולא באתי לכאן לומר דברים שלי, ובוודאי שאני סך הכל הייתי פה איזה ילד קטן בזמנו שהסתובבתי כאן. אז לא מכירים אותי בכלל רק בתור הילד של אבא. אז לכן אמרתי דברים של אבא, אבא שלום, קצת בזווית אחרת, אני אומר של אבא, היו פנים, 70 פנים. ממש 70 פנים לראות אותו מכל מיני זוויות. כשראו אותו בפריפריות שלו, כשראו אותו בעומק, בעיון, כשראו אותו אפילו בסוד, בפנימיות, כשראו אותו בתור בעל מופת, כל מיני, אפשר להסתכל להסתכל עליו מכל מיני דברים וזוויות, ומכל דבר אפשר לסבוע באמת להיות בנעימות גדולה מאוד. אני אומר, זה משהו שקשור באמת למהלך של יציאת מצרים, ואחרי מתן תורה שהוא הסביר דברים כל כך, בצורה כל כך מיוחדת במילה שקשה מאוד לראות את זה ולדלג על זה, אי אפשר שלא לומר דברים, זה כל כך יסודי וכל כך נפלא איך שהוא מסביר פה. הוא אומר שלמעשה עם ישראל ממצרים במתן תורה הוא עבר שלוש גילי שכינה, הוא זכה בשלוש גילי שכינה, אבל יש הבדל בין הגילוי השכינה לכאורה שעם ישראל זכו להם. לא הבדל בגילוי שלהם, אלא הבדל בזכות איך לקלוט את הגילוי שלהם. אז אומר שבמצרים גם היה גילוי שכינה, כמו שכתוב, בערב להצילו, כשבו ירד במצרים והתגלה במצרים. אבל בגילוי שכינה הזה היה אסור לעם ישראל להסתכל על מה קורה בחוץ. אסר להם הקב"ה להסתכל לצפות בשכינה הקדושה, ולכן כתוב, ואל יצא איש את פתח ביתו עד בוקר. הסתגרו בבתים. זה גילוי של שכינה של מצרים. אבל מה? הוא אומר שקבע שפשוט ירד כבר במצרים, השכינה ירדה. הייתה הזדמנות שכבר נקבל אותו. היום הראשון שפשוט מופיע, פעם ראשונה במציאות בהיסטוריה שמופיע לעם שלם. מופיע, ועכשיו לא בכדי, אנחנו לא רואים לזכות לראות, לשמוע את השם. אבל הוא מצידו, הוא פעל כן לגלות, והייתה לנו הזדמנות לקבל את התורה. אז לא קיבלנו את התורה עכשיו, כמו שהוא דחה את זה שבע פעמים. עוד שבע פעמים, בוא נראה אותם, זוכים. ופעם, כמו שבעוד שבוע, בשביעי של פסח, שאז היה קריעת ים סוף. ואז הוא אומר, עכשיו ירדתי שכינה ירדה, ועם ישראל התחדש בגילוי שכינה במצב שונה קצת, מצב שהתקדמו צעד אחד קדימה. מה הצעד אחד קדימה? שזכו הפעם יש להם אישור, התייצבו, ראו את ישועת השם. היום אתם יכולים לצפות בשכינה. עד עכשיו לא זכיתם לראות את השכינה לצפות בשכינה, היום יש לכם היתר לצפות בשכינה, לכן ועדה שחריה משוערו מבין, אבל לא שמעו פה, לא זכו לנבואה. רק ראו, צפו בשכינה, במקל את השכינה, אבל לא זכו לשמוע שום דבר כלל, וזה מסביר. במצרים עם ישראל היו במדינת קשרות בגלל. הם זכו רק בקדושה ראשונה, קדושה יסודית, שזה קשרות עם ישראל. לא היה בין המזירים, לכן מה הרגילה? שלא היה בין כזו מסולי חיתון, מסולי מזירות. היו צריכים להיות קשרים, רק אחת הייתה מפרסמה הכתוב, כדי שיזכו להיות מגדלים ממצרים המצרים, אז היו צריכים להיות קשרים. מדרגה אחת שזיכתה אותם להינצל, שאת
כפי שכתוב יורד, ומצד אחד מכה במצרים, ומצד שני פוסח ומתת על ישראל. בזכות מה זה היה? בזכות זה של העיר שלו. והקשרות הזו באה לדגיד לו על ידי קורבן פסח, כמו של העיר הזה, אתה לא רוצה להיכנס לזה. אבל קבר שעדיין לא היו טהורים, לא זכו לראות את השינה. לא זכו מדרגת טהרה, אז לא זכו לצפות בשינה. למה? מדוע? כדי לזכות לראות את השינה צריך להיות מדרגת טהרה. כמו שכתוב, טהור העיניים לראות טהרה. מי שרוצה לראות לצפות בשינה צריך להיות טהור העיניים. אז מתי כן זכו לטהרה הזו? מתי שערו בים סוף. ים סוף זה לא היה סתם להעביר אותם למקום של הצלה. ים סוף זה היה מקווה טהרה לטהר את עם ישראל לטומאת מצרים. ים זה כמעט היה טמא. על ידי קיבוץ המים מקבצים את הכל במקום אחד ואפשר לטהר לאלוהים של השם. אז ים סוף זה היה טהרה לבני ישראל, ולכן כשנטהרו יכלו לזכות לראות את השכינה, ראתה השלכה הזאת. אבל לא שמעו כל מדוע לא זכו לקדושה שלישית. קדושה שלישית זה קדושה שדורשת את האדם לבטל את היצר הרע גם מבחינת החולין שבפנימיותו, גם מבחינת הדעות הכוזבות, הדברים שבתוך חלל האוזן, שם יש חולין, יש דעות, יש דברים שאותם צריך לבטל אותם. על ידי מה אפשר לבטל אותם? על ידי האש. באנו באש ובמים ותוציאנו להרבייה. במים נטהרנו ובאש התקדשנו. והר סיני הוא לא אש. הכוונה שעם ישראל זכו להתקדש, ובמדרגה של קדושה הם זכו להתקרב לעצמם. ואתם תהיו עם ממלכת כהנים וגוי קדוש. הכוונה היא שאתם צריכים להגיע למדרגת כהנים של קדושים. כמו פרשת אמור, וקדשתו כאלוקיך המוקרים. אז לכן יש שלוש קדושות בעם ישראל. יש קדושת ישראל, שזה כשרות. יש קדושת הלוויים, שזה טהרה. ויש קדושת הכהנים, שזה קדושה. זה שלוש מיני קדושה שקדשת עם ישראל. לכן, אם אנחנו רק שרים, יכולים להינצל עם כל הצרות. אבל לא לזכות מצוות בשינה. אבל אם אנחנו זוכים לטהרה, אז אפשר כבר לזכות בשינה. ואז מה זה מעורר? זה מעורר כבר את השירה. הלוויים שבמדרגת טהרה, התפקיד שלהם זה לשיר לפני השם. לשיר לפני השם. שירת הלוויים, מדוע? כמו שהם במדרגת טהרה. מי שרואה דברים, מתפעל וצריך לשיר לפני השם. זה מה שיכול לחדש. הוא יכול לחדש שהוא מתפעל ומתעורר לשיר לפני השם. לכן המשרה זה שיר משה. האלף של מצרים, שמתגלה תקופים, מתגלה במצרים, מתגלה רק האות אלף בעיקר. אבל בעיקר זה מתגלה אלף וזן של האוזן. כן? כי כמה שלא זכו ביום ראשון שזה אלף, של הגיל השכינה. הדבר ליום השביעי שזה אות, שזה היום השביעי של הזין של אוזן וכן, אז יש שם משה. זכו לשני פעילות של כשרות וטהרה. אבל לנום שערי בינה, זאת אומרת להגיע למצב של הבינה, שזה האוזן, זה רק אחרי של עוד פעם, שבע כפול שבע. שבע כפול שבע עד יום חמישי, שזה נום של אוזן. ואז יש להם, תוכיל להם אוזן יהודי, לשמוע בכל השם, לשמוע בכל השכנה. אבל איך זה נדרש? מה נדרש מהם? נדרש מהם את הקדושה הזו, שהקדושה היא כנגד החולין. טהרה זה כנגד הטומאה, זה כנגד דבר שהוא שלילי, אבל בחלקי קשור זה כנגד פסולים. אבל קדושה זה כנגד חולין, חולין זה לא דבר של האיסורים, שבאיסורים. חולין זה לא דבר של הטומאה, אלא זה דבר שהוא מפריע לקדושה. כשיש חול, אי אפשר להכניס את זה בשבילי. כדי להתקדש צריך יותר לעבוד עבודה יסודית יותר, ורק האש יכולה להיכנס פנימה לחדרים הקטנים, כמו שבבדיקת חמץ אנחנו אומרים, שהנר יכול להיכנס בחורים מזרקים. רק על ידי אש אפשר להיכנס בחורים מזרקים ולסלק את כל החורים. ולכן אז יכלו גם לשמוע בכל השם, כי אז שרפו את הדבר התמיד. לכן הוא הבין שכל דבר שהוא קדוש ומתחלל, אז דינו בשרפה. את כהן כי תכן לזנות את אביה היא מחללת, והאש בשרפה. וכן, בית נידה של מלאה הזרע, תוקד אש, כמה שהתקדש. וכן נותר שהתקדש היה קדוש, ולעבר זמן לא מתחלל, אז דינו בשרפה, למה? כי האש זה כנגד החולים.
והמים זה כנגד העיניים, הטהרה. הטהרה, המים מטהרים עליהם במקום בית הסתרים. הם לא צריכים להיכנס בתוך בית הסתרים איפה שהעיניים לא מגיעות. הם צריכים לתאר עד איפה שהעיניים מגיעות. אבל איפה שלא העיניים מגיעות, אתה לא צריך להיכנס. אבל אש, שזה כנגד החולים, החולים נכנס לכל מקום. מייחד אדם ראשון, הכל נעשה חולים. מעורב בכל אז זה משתקע. לכן הוא אמר שלמעשה הסולם של ישראל הוא מאוד ברור מאז יצא מצרים ועד מתן תורה. לכן אני אומר שזה מאוד מאוד מתאים השם של הספר בית הלוי, שבדיוק בתקופה הזו, שאנחנו עוברים מהמצב של טהרה למצב של בושה, וצריך לעורר את השירה, את ההתפעלות שמכוח השירה שאנחנו בעצם עוררים את הכוח של הלוויים, של הטהרה, אנחנו יכולים להגיע באמת להשיג את ההשגה הגדולה של מתן תורה. ושוב לברך את באמת גמרא, שזכה בין טובים או ברגיל, בריאות איתנה, נורא מניה, זכה לעוד, ויחוש שיחוץ מהעמדה חוצה, ולהיות, נראה בין העוד בטובים, ועוד לדברים, באמת גם שמע משורה וגם מה שזכה לכתוב בזה. תודה. חזק וברוך. תודה רבה, הרב אברהם, הרב שר שלום. וילך איש מבית לוי ויכתוב את ספר בית הלוי. זה לא סתם שזה לוי ולוי, אלא זה אברהם. הוא אבי הלוי. כדי להזמין את מחבר הספר, יאה לו שנקרא מדברי הברכה והערכה של רבינו מורנו שלמה שאמר הראשון לציון. דני הוא הדר בקודש נעדר בבית מדרשו דר כל דבר טוב לא נעדר באמת נהדר, כמו הרב רבינו עמרם לוי שליט"א, אשר אסף איש טהור מדברי הרב הגאון המקובל הצדיק, זאת אומרת, לוי נחמני זיכרונו לברכה, אשר זכה ללמוד תורה מפיהו, ראו צדיק כי טוב הוא, ואסף מדברי תורתו ללא חופניים, בסדרם וערכם במלאכת שמיים, בטוב טעם ודעת. בלא מגרעת, ואדרבה הוסיף נופך מגילה, מעט צורי ומעט דבש, מאשר התחדש לו ומאשר קיבלה נשמתו, מעת השם בעת מתן תורתו, וכולנו היינו שם נכוחים, משתחווים ומשבחים, וקרה שם החיבור הטוב הזה, אשר מחזה שדי יחזה בית הלוי, והוא מלא ברכת השם צוף דבש כמרי פיהו, ובנוי לתלפיות, בהוד והדר עטויות, חצובות גם בנויות, בכל הקורא ירווה נחת, עת וכל נוכחת, בסברה משובחת, ובנעימה מרווחת, כשושנה אורחת, וכשמש זורחת, לזכות זיכוי הרבים, להתחזק ויתרפא, והייתה לו שמחת עולם לעד לעולם המת. חבוד, תביא עליו. ברשות ידיד נפשי הרב יהודה בן ישי, ברשות ראש הכולל, ברשות הרב שר שלום, בנו ממשיכו של הרבי נחמני זכר צדיק לברכה, ברשות הרב וילשטיין, ראש הכולל של הכולל שלנו שכולל הבוקר, חברים, תלמידים, חברי הכולל של הערב, חברי הכולל של הבוקר, תלמידים לשעבר של הרב נחמני לפני 40-50 שנה. שמחה כפולה ומכובדת, באמת, קודם כל לראות את המגוון של לראות את הכנסת מלא, אחרי שעברנו תקופה קשה, ואנחנו ברוך השם, השם עזר, אנחנו עכשיו בתקופה גדולה מאוד. ושמחה גדולה לראות כל המגוון של
הנוכחים פה, אין מה לפרט, והשמחה הגדולה ביותר שזכינו להוציא ספר על תורתו המיוחדת של הרב זמן. אבל רבותיי, יורשה לי נופך אישי, ברשותכם, כמה דקות. הרב נחמני, חס ושלום מתוך יוהרה, רק אספר לכם את הגאוניות והעמקות התורה של הרב. זכיתי להכיר את הרב נחמני בגיל 13, כשבאתי להיבחן בבית מדרש למורים, ויושבים פה חברים במדרש למורים בכיתות יותר גבוהות. כשבאתי להיבחן ממרקש לקזבלנקה במדרש למורים, זה נדרש כלל במדרש למורים נבחנים בערך כ-100 מכל רחבי מרוקו, ומתקבלים בערך 12-13 בערך, נכון? כן, נבחנים על שני דברים, על החול ועל הקודש. על החול נבחן במתמטיקה, ועל הקודש נבחן בעברית לראות מה הרמה של ה... הגענו, נכנסתי לכיתה. נבחנו בבב החול, הרבה נבחנו בבב הקודש, ואני רואה חדרת פנים, והוא בוחן אותנו, רוצה לבחון אותנו, מה רמת העברית. אז הוא קרא סיפור מספר בן עמי, אמר רבי יוסי בן קיסמא, זו המשנה האחרונה של פרקי אבות. פעם אחת הייתי מעלה בדרך, והיה צריך לקרוא, הוא קרא את זה פעמיים, והתלמידים היו צריכים לכתוב מה ששמעו כדי לדעת מה רמת העברית שלהם. אז יש לנו לא משום יורה. אנחנו במרקש למדנו מגיל 3, לפעמים התורה, עד גיל 12-13 בישיבה, בית ספר, יומם ולילה, אני זוכר שוב, צלד, ניסים ונשתי, שבתות, ימים, חגים, לא ידענו מה זה חופש. ידענו, למדנו. אז כתבתי מילה במילה, בעקב את הסיפור, ידעתי אותו. והיינו יודעים לכתוב את זה. אחרי 10 דקות כתבתי אותו, ושמתי אותו על השולחן. עובר הרב, אני לא ידעתי את זה, הרב נחמני, בוחן. הרב רואה את זה. אומר לי, ואת האחרים, לוקח שעה על ידי, חצי שעה, שעה, מה, וזה, אומר לי, מי אתה? תראו אותם, שמי אמר לי, מי פה? מי מרקש? אה, אומר לי, מרקש. מי פה? מי זה אורך שלך? אחרת, הרב אומר לי, מי שכנים שלנו? סבבה, סבתא שלך, מי שכנים שלנו? ולדבר, הוא לקח לי את העם, ויצאתי. למה אני אומר את זה? הרב יבין נחמני. זאת אומרת, התקבלו אנשים בכיתות בכל עולמות, כן? חוץ מלימודי החול, בלימודי הקודש, היה שונות גדולה מאוד, היו רמות שונות. היו כאלה שהתקבלו אומנם, אבל בקושי ידעו להגיד מילה בעברית, בקושי ידעו לקרוא. והיינו כמובן ארבעה, חמישה, שישה, שהם ממקנס וממרקש, ללמוד גמרא כבר. מה המיוחדות של הרב? כשהיה מלמד אותנו גמרא, הם לומדים כתובות במציאה, הוא היה שם לב, לא לנו, הוא היה שם לב לאלו המתחילים. הוא היה אבן שואבת, היה כזה שואבת, אנשים לא ראו, לא הבינו, אבל שמעו, חברים, שתו בצמא את דבריו, ואנחנו לא הבנו את זה. הם יודעים, בקושי יודעים לקרוא, והוא גם יודע את הגמרא, מילה במילה, והוא שם יותר דגש על כל אלה שהיו בהתחלה. והם כן נדבקו אליו, בדרך כלל כשהם לא מבינים, זה
מתרחקים מהמורדת, מתרחקים מהרב. והם נדבקו, כל אלו שהיו בתחילת שנה, נדבקו אליו, הוא היה אבן שואל, ממש יפה. אני עוצר פה, אני מספר לכם בלב הפה. שאל אותי מישהו לפני שבוע, למה הרב נחמני, זכר צדיק לברכה, לא כתב ספרים בחייו? ולדעתי מה אני, הרב שר שלום, שואלים את השאלה, שאל אותי מישהו, למה לא כתב ספרים? ולדעת מה לענות לו? ביום חמישי שעבר, הזדמנתי למנחה בבית כנסת ברמדאן. ואני רואה בבית הכנסת את הדפים האלה שלהם, כל הדפים האלה שלהם. ומי מופיע פה? הרב נחמני. ומה השאלה? אני קורא לך. בלב, בלב אחר. כתוב פה, גאון עצום היה, וכשנשאל מדוע לא מוציא ספרים רבים בפשט ובקבלה, גאון הרב, שלא אותו יודע, הוא דיבר על פשט ובקבלה, וכשנשאל מדוע לא מוציא ספרים בפשט ובקבלה, השיב, מה מקום לקושיה הזו? והלא, אם חס ושלום, תראו לעצמכם, בית עולה בלב הודש, ויש בבית אנשים, נשים וטף, וגם ספרי קודש, מה ההלכה הברורה בזה? יש תפילה להציל את הנפש, את בני הבית והסכנה, ורק לאחר שכל בני הבית יצאו לחיים טובים, מצילים גם את ספרי הקודש. אומר נחמני כך בדיוק במצבנו העגום, מה שהזכיר דוקטור הדני. כך במצבנו העגום היום, אשר אש הכפירה והתאווה משתוללת בבת ישראל, ורבים רבים מבני עמנו עלולים לאבד הנצח, מה מקום לכתיבת ספרים לעשות לי שם בארץ? קודם כל, יש להציל את עם ישראל, כמה שיותר ויותר נפשות, להכניסם תחת כנפי השכינה. ולאחר מכן, אם יזכנו השם יתברך, גם לכתוב ספרים לכבודה של תורה. בסוגריים, ותהילות לחסדי השם יתברך, השאיר ברכה גדולה אחריו, שלא יצא נפסד מזה, כי השם נטע בלב תלמידה להקליט ולרשום את כל שיעוריו מדין כסדרן. כך היה רבנו זצ"ל כולו חרדה אמיתית לגורל כל יהודי באשר הוא, לבל ידע ממנו ידע, וגם כשהעלה עדפיו בדברותיו, הכל היה סביב המקדמה של הצלת נפשות, ורבו כתב מאמרי התעוררות בכל מיני אופנים. ועוד מצאתי, אמרתי לכם, שהוא היה דואג לחלשים. הוא היה כל כולו דואג לחלשים, דואג למי שצריך עזרה, בלימוד, בתור הערבי. ואני מצאתי גם כן סיפור. סיפר אדם אחד שהיה רחוק בקיום התורה ומצוות, יום אחד נקרא ברחוב להשלים עניין בתפילת שחרית של ותיקים. מצוי את יהודי, בוא תיכנס, תשלים עניין של ותיקים. אך תפילין היו לו, ישב בבית הכנסת ללא תלו תפילין, והחל להתפלל בסידור שלפניו. רבנו קלט אותו בעיני קודשו, ומיד רץ בזריזות מרחק גדול עד ביתו, והביא לאדם זה תלית ותפילין. וסייע לו לנחם, סיפר אותו אדם בהתרגשות רבה, מעשה זה פעל עליי יותר מאלף מילים, והחליט אותו אדם שמאותו יום הוא מניח תפילין כל בוקר, ומתקרב לתורה ומצוות. כך היה רבינו גם כשהיה רואה איזה ילד שבא להתפלל ואין לו כיסא לשבת, היה בעמלתנותו רץ בעצמו להביא לילד כיסא. הגאונות שלו הייתה מיוחדת, בפה נאמר. אספר לכם כמה אנקדוטות. לא נאריך. שאלו אותו אדם אחד, למה זה כיפה? בשביל מה כיפה? איפה זה כתוב כיפה? מה הייתה התשובה? תראו, זו תשובה מחוכמת. אבל מי שיבין, אני לא רוצה להאריך את התשובה. אמר רבי ילין, אמר איזה צדק לאדם,
אם היית לך טיפה לראש, לא היית שואל את השאלה. ואני מבין את זה. אם היית לך טיפה לראש, לא היית שואל את השאלה. עוד דבר, היו באותו נאמר, בבית מדרש המורים, הוא היה דמות מיוחדת. הן כלפי רבני הקודש, והן כלפי המורים, הפרופסורים לכימיה, לפיזיקה, לספרות, לפילוסופיה. הוא לא ידע צרפתית, הוא לא למד צרפתית. נכון, היום אמרנו זאת בעברית, כמובן. גמרא, ודאי. כל לימודי הקודש היו בעברית. אבל תמיד כשהיה בבוקר, היינו רואים אצלו, היינו רואים אצלו, זוכר, היינו רואים אצלו, העיתון למונד מקובל. העיתון למונד זה עיתון מאוד מפורסם, ומה הוא עושה? הוא לא קורא אותו. תשבץ של למונד. ואיפה הוא היה? היה שואל מורים פה, מורים שם, הפרופסורים לספרות, כל זה, מה זה המילה? ככה הוא אמר צרפתי, והוא פתח את התשבץ יותר משל מכולם. כי היה תשבץ של נימון. תשבץ של נימון. ככה הוא אמר צרפתי. הייתה בו מילה מיוחדת, הייתה, הוא היה תמיד, כשהמילה אותו מגמרה, היה מילה אותו מגמר את הפשט, וגם את הג'יסטר של מגמרה. דבר מיוחד מיוחד. הגאונות שלו, רבותיי, זה לא רק ידיעות, בעיות גדולות מאוד, כן. אבל בתורה זה לא מספיק ידיעה לדעת הקודש. צריך לעמול בתורה. אומר הזוהר, רבותיי, בתרומה, בתקופת המד דלת. מן דאיתקף באורייתא, איתקף בעלמא דחיה, באילמי דחיה. מי שתקיף בתורה, הוא נאחז באילן החיים. אז הוא דכתיב, עץ חיים היא למחזיקים בה. והזוהר מדגיש, מחזיקים בה. מה זה מחזיקים בה? מי שתופס ועמל בתורה, כן? לדעת, ללמוד תורה סתם ככה זה לא מספיק, רבותיי. צריך לעמוד בתורה. צריך, אומר רש"י, בשבת, אני חושב, כן, שבת בחץ, אומר רש"י, שם חיי, התורה שם חיי למנמינים בה. איך מסביר רש"י מנמינים בה? מי שלומדים אותה בכל כוחם, וטרודים לדעת את סודה. הרב נחמני לא רק למד את כל כוחות תורה, אנחנו נקמה את לילות. היינו שנים, הזכיר זה הרבה עבודה, ומי שניים. יש לי עוזר הרבה, ואנחנו שנים למדנו, יש בימי חמישי כל הלילה, ובמשך בבוכרים, כל לילות, לא ידענו זה, בעבודתנו טיפלנו כל כך בילדים, אבל אחרי העבודה היינו הולכים מידם, והכל היה, כן, ולמדנו טוב, ושבתות, וחגים, והזכיר רבי שלמה, שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו, זיכה אותי, אני ממיס של 20 מכירות. זיכה אותי כשבאתי רמת אשכול, ידעתי שמעתי שהוא דר בשמונה נביא. ואז התכנסנו מסביבו, והקמנו כל לילה, והקמנו חבורה של לימוד. עד היום אני רוצה להגיד לכם, רבותיי, כי היו על זה החברים שלומדים איתנו, דוקטור רוזן ודוקטור חיים בנישור, דוקטור מורלי, שלמדו איתנו הרבה שנים, כל מיני כאלה, תמיד זכרנו את הרב נחמני, תמיד זכרנו את תלמודו, זכינו למסור את תורתו של הרב בהרבה הזדמנויות. אחד מהדברים שהרב תמיד שם לב, הזכיר אותו קודמיי, והזכרתי אותו בספר, והוא זכה בכנסת זה שזה יתקיים. יעידו פה אנשי כולל הערב ואנשי כולל הבוקר. נמצאים פה. מכל מגזרים.
מכל המגזרים. לא צריך לפרט, וכולנו לומדים ביחד. כל התורה, כל העם, לומדים את הכל ביחד. כן, לומדים אל הים, כן, לומדים גמרא, לומדים הלכות, בלי שום הבדלים, שום... וזה, משה רצה תמיד, הייתה חשקת נפשו של הרבנים. וזה מופיע פה, במקרה, בחוברת הזה שקראתי על החיים. זה מופיע פה, כתוב פה, בכותרת, זה היה מותו שלו. זה ממש מפריע שראיתי את הדבר הזה על הרבנים. מה היה מותו? אז נדברו יהיה השם איש אל רעהו, ויקשב השם וישמע. ויקטר בסתר זיכרון לפניו, לירא השם, וחושב השם. זה כתוב בספר, דרך אגב, אני מרשה, כל אחד מאחד זכאי לקחת ספר. מי שיסוף את בית כנסת, רק לקחת עוד ספר, או עוד ספר, עוד ספר, חינם נקסר. תמיד הרבי נחמני, שאיפתו הייתה, אז נדברו ירשם איש אל רעהו. אומר הרבי נחמני, לכתבו את זה בספר. אז, זה לשון עתיד. שנאמר אז, נשאיר משה. היה אומר הרב, ולכן הוא נלחם, לא תרבו מבין איש. אתם יודעים שהוא סיפר לי שהוא הגיע לבית שמש ממרוקו, שמו אותו בבית שמש, ואז, באותו זמן, מפלגות, לוקחים זה ולוקחים לזה, אבל אתה צריך להיות חלק מהמפלגה הזאת, הציעו לו להיות רב, מטעם מדל. אני לא, אני רב של הקדוש ברוך הוא לא עושה, אני לא רב של מבזל ולא רב של סבבה. ותמיד לא תגורו מפני איש, יש לנו מסגרת אליו. אז נדברו ירא השם איש אל רעהו ויקשב השם ישמע. אומר בעתיד, אשר ירא השם בעצמם, הנגזר של ירא השם, ויש הרבה סוגים. כאשר נדברו איש אל רעהו, כאשר הם מדברים אחד עם השני, וזה יגיע גם אחד, אז ויקשב השם וישמע. אז יש הקשבה. אם לא, צריך הידברות, קודם כל בין ירא השם. ויקטר בזה בזיכרון, ויראה השם, ולחושבי השם. זה עוד דבר שהוא זכה להתקיים. היו לנו זמנים, אני מודה בזה אני מסיים, היו לנו קשיים בבית כנסת הזה. קשיים גדולים מאוד לקיים עניין. אנשים, כל מיני סיבות, עזבו את השכונה, מכל מיני סיבות, אני לא אפרט. והיה זמן שהתחלנו להגיד, אולי נסגור את הכנסת, וכל אחד ילך למקום אחר, ואני אמצאו למקום אחר, זה לא. רבי יהודה אומר, אל תיכנס לשם. אבל, ברוך השם שנשארנו פה. היינו על סף, ממש זה. והנה פתאום, בזכותו של הרב, אמרנו, תמונה שלו עומדת שם. ובאו אליי אנשים עומדים, הרב נחמני, עם ידידנו רבי אילן מורנו, שהוא בעמוד הימני של בית הכנסת, הוא שהקים את בית הכנסת, כן, יחד עם תחוסה, אבל הוא היה עמוד הימני של בית הכנסת. ואז אמרנו, חבל לוותר, והנה ברוך השם. באה ישועה לפני כמה חודשים. באה השואה, קיבלנו תקציב, לא אפרט ממי, אבל משנה, ואנחנו הקמנו עכשיו כולל בוקר וכולל ערב, ולא רק זה, מתפללים ביחד, יראה השם, כל כך שבשמו, מתפללים ביחד, אותו נוסח, ואנחנו בעזרת השם נלך ונקדים. ומניין כל בוקר. ומניין כל בוקר, ודאי, ברוך השם, ואנחנו הולכים למעלה, כן, בדרך העולה, בדל, בעזרת השם, שמתפתח, ילדים, ואני בסופו של דבר רוצה לאחל לכולנו בעצם, כן, שנדבוק, שכולנו נזכה לדבוק בתורה, ולעמול בתורה, ולהיות קשורים בתורה, ולהשתעשע בתורה. אנחנו יודעים
אנו בשעות מבחן. יש לנו שעות מבחן קשים על החיות. תמיד הרב היה אומר, בשעות מבחן, מה אנחנו נדרשים? אנחנו זורים אל התורה. כי חיינו ועורך ימינו. וחיינו לאורך ימינו. וכל שעות מבחן הביאו אותנו להידבק בתורה ולחזור ממנה, אנחנו שואבים כוחות נפש ועוז ותעצומות. אז אנחנו מלווים את רבי עמרם הלוי בברכה גדולה, שזכה וימשיך לזכות שהמפעלים שלו יפרחו ויגדלו, כמו שבית הכנסת שהוא עמל עליו, ברוך השם, חוזר לחיים, וזה הפך להיות בית מקדש לתורה, לכולל ערב וכולל בוקר. וכמו שהספר הזה יצא לאור, כך ימשיך לפרוח גם בבריאות גדולה בתוך משפחתו, ולהפיץ את התורה שלו ועם התורה של רבו לעם ישראל, יפוצו מה ירותך החוצה. ואנחנו בקהילתנו רגילים גם בזמנו של רבי סעדיה רבי נחמני זכר צדיק לברכה, שאין תפילה בתורה בלי רינה. אז אנחנו מבקשים מהפייטן רבי ראובן עמר לנעול את הכינוס הקדוש הזה בפיוט. Yeah.
תודה רבה, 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 ת